שהתורה רצתה לבד אותנו את חשיבות כל גיל. זה גם משהו. אני אומר לך, שיש כל גיל. כמו המטבע של אברהם אבינו, היה שני צדדים למטבע. היה בחור ובחורה מצד אחד, בחור ובחורה מצד אחד, זקן וזקנה מצד שני. מה רוצה אברהם אבינו להגיד בזה? יש שני חלקים לחיים. יש חלק אחד של הצעיר, הוא כל הזמן רוצה לכבוש ולקחת לעצמו. החצי השני זה לחלק. אז התורה גם לימדה אותנו שיש שלבים בחיים. אחי, ככה אני לומד. תשאל אותי מה הטעם שהתורה... יש דוגמה, זה דוגמה. אנחנו יודעים, זה פשוט שכל המבנה של השיטה שזה... התורה חיכה, המבנה של התורה לימד אותנו איך לחלק את החיים. לא, כי לפי השיטה זה, מי שיודע, לעושה יותר בשוק, כמו עובד שהוא יותר צעיר, איש יותר שווי, מי שיותר מבוגר. זה לא לגמרי נכון, כיוון שלפעמים האדם יש לו ניסיון גדול בבית חרושת פטנטים, זה לא פשוט כל כך. זה לא פשוט. מה שמחדין, בן אדם יותר מבוגר, ישמור יותר חכמה, יושבי יותר. עכשיו יש לו יותר. תלוי איפה, באיזה מישור, זה לא פשוט. היום מגרשים אותם לפנסיה, כי הזקן כבר לא כל כך מחדש חידושים בפטנטים. הוא כבר גם, מצד אחד הוא גם כן, הוא כבר נח על האתמול. כל זה לפי היכולת... אני לא יודע, למה התורה קצרה ככה אני לא יודע, אבל אני משער שהתורה רצתה ללמד אותנו על חשיבות כל גיל. לכן נתנה לנו פרשת ערכים. כי הגמרא לומדת שם לגבי הזקנה, הגבר יורד הרבה יותר אחוזים ממה שאישה יורדת בגיל זקנה. הגמרא אומרת שהזקן פחות שימושי, האישה היא הסבתא בבית, זה אוצר בבית. היא יכולה לעזור הרבה בבית. אז הזקן כבר, אין לה הרבה מה לתרום בבית. לכן, אולי זה בא ללמד אותנו איך לנצל את תקופות החיים כל אחד, כל תקופה ותקופה להשתמש איתה בצורה נכונה. ככה אני משער שזו הכוונה של התורה בערכים. יותר אני לא יודע להסביר. אחר כך אני אבדוק עם החומש של רב הירש, בדרך כלל הוא מסביר דברים כאלה. כן, נכון. הוא מנסה להתמודד עם כל מיני דברים שאחרים לא התמודדו איתם. זה נכון. כן, זה יכול להיות שהוא... יכול להיות. אני אשמח מאוד אם תמצא שם. כן, אני אגיד לכם. אני רציתי פעם לקחת את כל הטעמים של רב הירש, אבל לא לנסות לרכז אותם למקום אחד. לא יודע, הוא עשה ספר טעמים שאני לא מכיר אותו. טעמי המצוות. כן, אבל זה אחרי. זה חורב. לא. חורב זה לפני, חורב היה קודם. חורב זה הספר הראשון שלו, יחד עם 19 אגרות. כן, אבל זה... לא, אחר כך הוא כתב ספר לטעמי המצוות. כן. לא מכיר את הספר הזה, לכן אני לא יודע, אני... זה רק בגרמנית או... אולי בגרמנית, זה יכול להיות. אני לא יודע, אני רציתי לאסוף את כל הטעמים המצוות שלו, ויש לנסות... פעם חלמתי לכתוב את כל תרי"ג מצוות, לחפש את כל הטעמים. רב קרמל עשה. מי? רב קרמל עשה. עשה ספר כמו... בעברית? מנגלית. משהו כמו חורג. זה לא מפורט כל... זה לא כמו ספר חינוך שמפורט כל מצוות באפרד, אלא יש גדרים. קבוצה של מצוות על עניין הזה. לא, אני חיפשתי פעם, התחלתי לעבוד על זה, אבל לא יודע למה, לא הסתיים איתי להמשיך. אני התחלתי לחפש, בספרים שלי, אני, על הלכות, בדרך כלל כתבתי את הטעמים של המצוות גם כן, מה שמצאתי בספרים. על המצוות שכתבתי עליהן. אבל רציתי לעשות פעם כמו הרב הירש, לקחת את הספר של הרב הירש, על החומש, ולנסות להוציא משם טעמים של פרטים. הוא היחידי שניגע... הרמב״ם אומר שעל פרטים אנחנו לא יודעים. הרמב״ם שנתן טעמים, נתן טעם כללי. הוא לא נתן טעם על פרטי המצוות. הרמב״ם אומר שעל פרטי המצוות אין לנו דרך להסביר. הרב הירש מנסה להסביר גם את פרטי המצוות. לעשות הכל, הוא מנסה. אני מסכים איתו שאם אפשר, זה רווח גדול.
בלי ספק, למה אני אגיד לך, פעם על הספר של עיסוקה כהלכתה, מישהו בעל תשובה קיבל את זה, שאלתי אותו איזה חלק, הוא אמר, מה למדת מהספר? הוא אומר, ההקדמה הכי חשובה בשבילה הייתה, טעמי המצווה השמיים. לכן היה חשוב לו הטעמי המצווה. אני יודע שזאת אומרת, בעל תשובה היה חשוב להם טעמי המצווה. כן, למה? זה עודד אותם. כן, מצד שני, אם אתה לא יודע את טעם המצוות הזאת, אז יש איזו תועלת הפוכה. להיות עבד, עבד לשואל שאלות. יש נעשה ויש נשמע, יש שני חלקים בתורה. יש נעשה, זה אתה עבד. יש גם אבינו, יש גם אבינו, לא רק מלכינו. מלכינו זה פירוש הדבר אני חייב לעשות. אלוקים אמר, אבל לא שואל שאלות, אני עושה. יש אבינו, מה זה אבינו? כמו שילד, הבן של האבא, רוצה להבין למה. כדי להיות שותף עם הרגשות, למה להוסיף במצוות, להתלהבות יותר. יש לנו שתפקידים של אבינו מלכינו, זה נכון. אני אבדוק. אחר ל"ג בעומר, אתה תהיה? בבקשה? אחר ל"ג בעומר. אני חושב... לא ל"ג בעומר עצמו, מחר בלילה זה ל"ג בעומר. אני חושב... מחרתיים אני לא אהיה, כי יש לי חתונה של הנכד. אני חושב לא, ולא בטוח. אבל לא ממש נחשב, זה לא יהיה שישור מחר. ביום חמישי אני לא יהיה. יש חתונה של הנכד שלי בבני ברק. אני נוסע לבני ברק בעזרת השם. מחרתיים נמצא? לא מחר, מחרתיים. החתונה של הנכד שלי זה ביום חמישי. יום חמישי, נכון. מחר ואתה נמצא. מחר אני עוד נמצא, אני נמצא לכאורה. אוקיי, אני לא יודע. אז אני אגיד לך... אם אתם לא נמצאים, אז אני... בבוקר אני אדע. אני אדע בבוקר. תגיד לי, כי אם לא, אז אני לא אחזור על הישיבה. אני בא במיוחד לשיעור. אם אתה לא נמצא, אז אני לא בא. או בכלל. ואחרי צהריים. לא, אני תמיד בא ביום רביעי באופן מיוחד. אני אחליט... כי אני נלך בצהריים למקום אחר תמיד. אני אחליט הלילה. אני חושב שכן, אני נוסע במירון המחר. so, בצהריים. אתה נוסע למירון? אני חושב. אני חושב... אוקיי, אנחנו נמצא... עכשיו, איפה אנחנו עוזים? אני חושב קצת, אני חושב... אנחנו באמצע סמכי, אני חושב, לא? לא. הגענו, אנחנו באמצע סמכי, השאלה איפה? עשינו כמו, כך יש מה בנת לבית כנסת? או לא, גמור, יא, סיף גמור. אני חושב, קרא קריאת שמע, נכנס בית כנסת. מצא הציבור שקוראים קריאת שמע, טוב שיקרא להם. כל קריאת שמע מקבל שכר קורא בתורה. אבל אינו חייב רק... טוב לקרוא הכל. אבל למעשה, אני לא יודע, אני חושב שנוהגים יותר לעשות רק את הפסוק ראשון. עכשיו בוא נקרא את כל ה... בוא נקרא את המשנה ברורה. אין משהו ברור זה. פסוק ראשון. וזה קרא בו בו. יש יוד, יש לך יוד. וי. יש לך תת. וי. במקרה שמעמדים דבר, אין פה גימל, אבל יש לך ב... כן, סיף גימל אין. אין, אבל יש לך במשנבור יש. וי. שקוראים קריאת שמע בו הדין שכבר דיבור דורים של ציבור אומר, כגון טילה לדוד או עלינו, קוראים ההם שקד דרך ארץ. או, זה בבת, בסיף בת. מה שמתארים. לא יודע. זה לא קרה. בבת אז קרא קריאת שמע נכנס בכנסת, מצא ציבור כשקוראים קריאת שמע, צריך לקרוא להם פסוק ראשון, זה חוזר, חוזר. לקרוא קריאת שמע פסוק ראשון, ולא יראה זה אותו דבר רגע, באמת, נכון. זה חוזר. אינו יוצא לקבל או מחות שמיים. מה קורה כרגע? אני באמת לא מבין. רגע, בוא נקרא אותו. זה חוזר. קורא כי השמיים יוצא עם זה שמקום כי השמיים צריך לקרוא אותו עם פסוק ראשון. שלא יראה, כאילו אינו רוצה לקבל או מחות שמיים או מחות שמיים. הוא עדין בבית הכנסת, אמר דברת ארנון עם הפסוקים שעושה, שרשאי לפסוק. אבל אם הוא... אם הוא עסוק במקום שאינו רשאי... נפסוק, וגם לא שאומר, מלך לא יפסיק, אלא יאמר, התיבות שהוא אומר בשעה ציבור... אמר תיבות שהוא אומר בשעה ציבור... כמו, שרק כאילו קורא קריאת שמע, שים את היד על העיניים ויקרא את הדברים. נכון,
קרא קריאת שמע ונכנס לבית הכנסת, אז מה רוצה כאן? מצא ציבור שקרא קריאת שמע. למה, למה, למה הוא חוזר על זה? טוב שיקרא. פה הוא מוסיף, לא, למעלה הוא כותב חייב, פה הוא כותב שטוב. זה מה שטוב. שני דברים, קודם הוא אומר על הפסוק ראשון, זה חובה. עכשיו הוא רוצה להגיד לנו. או שאוהים, לקרוא כל קריאת שמע. עכשיו רוצה לומר שטוב, זהו התוספת כאן. התוספת של סעיף ג' זה לומר לנו שטוב לקרוא את כל התוספת. כל, אוקיי, כל. כל הפרק. כל של כל פרק. שבו נכתוב שבוע, קרא קריאת שמע. אוקיי, נשתבור, קרא שמע, אוקיי, חד. כל שכן, אם לא קרא. כל שכן, אם לא קרא, עדיין. לא מבין למה כל שכן, הרי הוא לא מתכוון לצאת. אז מה זה כל שכן? לא יודע, נצא לקרוא את הפסוק ראשון, אבל לא יכוון לצאת בזה המצוות הזה, זה קריאת שמע. זה נכון, לא הבנתי מה זה כל שכן. למעשה הוא גם פה לא יוצא דרך אותו. לא יודע, אבל בגלל שיש לו יותר חיוב. טוב, כיוון שאין לו תפילים בראשו, וגם יהיה בלא ברכות. העניין של נראה לי, אפילו אם הוא יצא קודם בקראת התורה, כיוון שאני אומר פסוק בשם לימוד, אבל זה יזהר לו להגיד אתם פסוק ראשון. קוראים קריאת שמע הוא הדין שאר דברים שהציבור אומרים, כגון תפילת דוד עלינו קוראים אלינו שלפיהם דרך ארץ. פסוק ראשון, וגם ברוך שם קודם אותו לבנת הגרעה, שצריך לקרוא כל קריאת שמע. לא, לא רק ש... כן, הוא עושה כזה, זה נראה להחמיד את הפסוק ראשון, לא רק ידעת לחבר להחמיד פסוק הדברים לו, כדי לקווה. לא יפסיק, אחרונים כתוב, בברכת ברוך שם מה משתבח, בפסוק הדברים יש להפסיק. ברכת ברוך שם מה, יש להפסיק כדי לקבל מלכות שמיים ומלכות של קריאת שמע, וכן בפרקים לא יפסיק לה, ללמר אותם תיבות כמו שהציבור אומרים בקריאת, כאילו אומרים בקריאת שמע. אז בואו נראה מה שיש לנו כאן בציונים. בואו, יש כאן הרבה ציונים, בואו נקרא את הציונים. אוקיי, קודם כל, מספר 16, 15. יש לנו כאן הרבה. 15, כאן, 15. כאן כתב שלא יקבל... אתמול לא גמרנו את ה... אני רואה שיש כאן עוד מה שאתמול שייך להפסקה. הטעם שלא יש. כאן כתב שלא יכוון לצאת, משמע שלא צריך לכוונה שלא לצאת. כן, אתה יודע. זה למדנו אתמול, כן, זה הכל למדנו. עד 10 אני חושב למדנו, עכשיו 11. שטן כתב שאם שהקריאות שלו כשיר שיש בה כדי לגמות כולה, אין לא חזר לראש, רק למקום שפסק, רק כדי לגמור ברכה זו, ולא שעה כדי לגמור מתחילת ברכות כדי שמע על זה. זה מה שאתמול דיברנו, שלכאורה, זה, הנה, זה תלוי אם ברכות קריאת שמע זה קריאת שמע גם כן או לא. זה כן, גם זה דיברנו, בין להקריא להחמיר, כי קראנו, אנחנו הגענו עד, נכון. 12, אנחנו הגענו עד 15. Yeah, עד 15 אני חושב. עד 15. כאן כתב שלא יכוון לצאת, משמע שלא צריך כוונה שלא לצאת, וכן כתב לאל, אמנם לאל, כתב שצריך כוונה שלא לצאת, משמע שלא די בכך שלא יכוון לצאת. כתב את כתב הדברים שיש לחוש בשיטות הסורות ומצוות אין צריכים כוונה, והרב קניבסקי כתב שגם כאן כוונת משנה ברורה שצריך שיכוון שלא לצאת. שיכוון שלא לצאת. לא לצאת. ואף כוונת הלב כתב לו באורך נאמן. ברגע שלא יצא ידי חובה, לא צריך לחשוב, רק תאמר את המילים. כיוון קריאת שמע זו, כיוון שאין יוצא בידי חובה, וכל קריאתה רק בפני מראית העין, מעידה הפסקי תשובה, הסתפק בזה. 16. וטעם איסור קריאת שמע ולא תפילה כתב לאל שהוא מפני שהוא ומעיד גדול שקר ואומו ופרטם לאוס לידך אינו כושר הכמן כתב שאף אם קיבל את התפילה באמצע קריאת שמע יניחן מיד וכן שיש מצווה שהוא הרב תפילה בכל טבע בטבע. היא שאלה במקרה שבן אדם הוא ער לפני הנץ, אבל הוא לא מתפלל בנץ.
וזה יוצא, אם זה הזמן הכי ראוי להגיד קרישמע, לצא די חובתו לפני הנץ, בבית בלי תפילין ב... כן, לחבר אנחנו ככה עושים. משאר לעשות בתנאי, בלי תפילין, זאת שאלה, אפשר לעשות כל זה בלי תפילין בבית? לחבר ככה, אני חושב שהרבידיה שבה יהיו סיכר, כי הרבידיה שבה יהיו תולד בשש וחצי כל יום. הוא היה קורא קריאת שמע לפני הנצח הבא, ככה ידוע היה לי, אני חושב שזה ככה. So, let's believe, if you need to know, believe to fill in, sure? No, it's not. It's not going to help you, because you want to get out of the way. No, no, let's see. If it's the time to read before the night, then I'll need to see. It's not the time to read, it's not the time. It's not the time, it's the time. I thought it was the time before the night, no? No, it's the time to read before the night. No, it's the time to read before the night. אבל השאלה היא, זו יותר טוב עם הברכות? לא עדיף סמוך לברכות? תגיד ברכות השחר הראשון, תגיד אחר כך מה עושה אחר כך. לא, אני מגבין ברכות של קריאת שמע. לא עדיף להגיד קריאת שמע למצווה? כן, זה לכאורה... אין טובות לזה? לא. לכאורה יותר טוב, לכאורה... להגיד לפני הנץ. יכול להגיד יותר טוב, אני חושב כבר, בוא נראה את ה... ככה אני הבנתי את ההלכה. ככה הבנתי ש... ככה אמרו לי פעם שהרבידיה שהוא עושה, אני מקווה שאמרו לי נכון. שהוא קורא קריאת שמע בבוקר, לפני התפילה. והוא ילבש תפילין בזמן? אחר כך, לא, לא. תפילין, לא יודע, אני לא ראיתי אותו. זה שאלה, ממש כתוב פה. אני ראיתי אותו מניח תפילין אחר כך, בשש וחצי, במניין שש וחצי הייתי מפלל אצלו הרבה שנים. So lo lo tzarich lo neach to fill in as much as because so in el khabara lo dai she ki yarou in better but it's for better about the be khidut bayit lo lo tzarich lo neach to fill in lifnei hatfila yoter to neach fill in barur aval im en kha zman ani neach fill in at lo tikra et gira shma mi lo ma im lo ma tin lo sot be bayit mi lo tikra et gira et ha mishtabur beze זה נוגע לי, אני ככה עושה לפעמים, כשאני קם מאוחר לנץ, אני עוד קם לפני הנץ, אבל כבר איחרתי את התפילה להתפלל עם הנץ, אז אני קורא קריאת שמע. בואו נסתכל רגע אחד. זמן קריאת שמע בבוקר, בואו נראה, אני נוחת. זה על יתוי שקריאת שמע. רגע אחד, בואו נוחת, נקרא ונראה שם, אני נחפש. איזה סמן? נחפש בן מנוחת, אני צריך... בן מנוחת, בוא נחפש. אז עשינו זה הפעם. כדאי שעשינו. אני רוצה לזכר מה עשינו. כן. בן מנוחת, איזה סיף? אלה. זמן קריאת שמע... הלו? איפה אתה? אבל אני בישיבה, כרגע אני בישיבה, אם אני צריך, יכול להיות שאני צריך לשנות את זה, אז אני אהיה איתך בקשר איפה אני נמצא משהו וחצי. אבל אתה יודע איפה אני נמצא, בישיבה. זה לא בבית. הר נוף. אני בתשע וחצי עוזב את המקום. אם אתה רוצה להגיע אליי הביתה, אז יותר טוב, תגיע אליי בעשר ורבע, אני אהיה בבית כבר. לא, אצלי זה לא מוכר, אצלך אולי זה מוכר, אני לא. אם... לא יודע, בירושלים עד 12. בירושלים זה עד 12 אוטובוסים. אז תשמע, אם אתה רוצה... איפה שאתה... לפני שאתה מגיע לירושלים, תטלפן אליי עוד הפעם, אני אגיד לך איפה אני נמצא. אם לבוא להר נוף או לישיבה, או לבית. אם אתה... כן, לישיבה אתה יכול לבוא מתי שאתה רוצה. זאת אומרת, אני בישיבה נמצא עד תשע וחצי, אם אני נשאר בישיבה, כי אני מקווה שאני לא צריך ללכת הביתה. אשתי לא הרגישה טוב, לכן אני נשאר פה, בספק אצלי, ואני... וכנראה שאני נשאר. אני נשאר פה עד תשע וחצי. לא יכול לחפש אותי בישיבה. יש לי כאן בישיבה, הבאתי אותי בישיבה, יש לי.
30 שקל ביחד, שני ספרים. כן, אז אני אהיה בקשר איפה אתה, איפה להגיע, אני אגיד לך איפה להגיע. אז אני אגיד לך איפה להגיע. כל טוב. הוא היה פה, הוא עושה בהרה 24, כתב, לכן עניין הקרא קריאת שמע בלי ברכותיה, כתב בשולחן ערוך לקמן, שיצא ידי חובת קריאת שמע, יחזור ויאמר את הברכות בלי קריאת שמע, ביר משבר שם, סוכת גמו שהברכות של קריאת שמע לא נתקנו, לא, זה אני מדבר על התפילין, תסתכל שמה. מה לעשות כאן. שרי לא מברכים אשר כי שם מספן, וזה לא צריך, זאת אומרת, אין תואל כל כך כדובה. כמה מצאת בהתחלה? השאלה עם תפילין. תשע, בואו נראה. יש כך מצווה מן המבחר לקרוא אותה כבסיקין, מצמד מן המבחר. רגע, אני אחפש את התפילין, מה עושים? הנה, אם אין לו תפילין ביתי גם כן, היא זהה לקרותה בזמנה סבבה ש... איפה זה? במביר או לוחה. איפה בנוחה? יצא מן המובחר. במצווה? בלי ברכותה גם כן. דוד הסירים לקרות, כבר עסקים, מותר לקרות לפלא ליחידי אם אין להם עניין, וגלובה מזה... וכך במשנה ברכות גב. זה אין ראייה, זה מה שקורה. ירד לפה, אין שם, ותפיל אין אין לא תפילן, ואין אין לא תפילן, גם כן אפילו, אך יזהר לקראתם, וזמנה, אה, סמכנץ, זהו. זהו זה. ככה אני אמרתי לך, ככה...